הכל 0.9 ו-50. what the fuck? זה שקל. מה? אז היום קניתי כרטיסי גירוד ב1,000 שקל. אז בואו נקווה שנהפוך למיליונרים היום ובואו נתחיל. יש לנו פה מזלות. אני רוצה רק להגיד, אנחנו לא תומכים בהימורים, אז אל תקנו את זה, זה רק למען הסרטון. אני כן. בואו אתה רוצה נתחיל. לתת לחיים? יאללה, לחיים. טוב, יאללה. וואו, 500! וואו, רגע. צריך סרטן, תנו לי סרטן. אוי, רגע, זה נשמע לא טוב. זכיתי ב5 שקל. זכיתי ב10 שקל. זכיתי ב20. נו, מה זה החרא הזה? אני לא זוכה בכלום. אוקיי, 100 שקל, קדימה, תנו לי לזכות ב100 שקל. ממש לא. טוב, תאומים. אוקיי, אני פותח את האחרון. זכיתי ב5 שקל! זכיתי בעוד 5. אנחנו בקרב כדורסל. זכיתי ב20 נראה לי. נס חנוכה, בואו נקווה שיהיה פה נס. זכיתי גם ב20. 20! זכיתי ב30 וב20. וואו, הופה. אנחנו לא ממליצים על הימורים, כמו שאמרנו, הימורים זה לא דבר טוב. אני ממליצה מאוד. די כבר. זה לא היה מהכסף שלי, בגלל זה, אם זה מהכסף שלכם, אל תעשו את זה. דרך אגב, הסרטון הזה היה יקר, ולמה עדיין לא לחצתם על הלייק? לא יזיק לי איזה 500,000 פתאום. כן, המטבע הזה, הוא כבר נראה לי מת. זה ממש גרוע, אל תקנו את זה. כל פעם יעשה את זה, כי אני שונאת את זה. מה? זכיתי ב-50 שקל. מה? זכיתי ב-100 שקל. מה? היי, let's go. easy. זה טוב, תקנו. אל תקנו באמת. גם לא ימכרו לכם. בגלל זה ביקשתי מאביב שהוא יקנה בגלל שאני קטינה. אני משגע. תגידי דברים כאלה. זה לא נכון. כמה אמרת שזה היה? 30? כן, זה גם לא עכשיו. שווה 3 שקל. יאללה, אני כבר רוצה להתחיל בגדולים. That's what she said. לרגע חשבתי שזכיתי ב-2000 אבל לא. זכיתי ב-25 שקלים. אם אנחנו זוכים פה בסכום המקסימלי זה 500,000 שקל. כל אחד כזה עולה 50 שקלים. אל תאמרו ילדים. זה טוב, תקנו. אני חושב שפשוט מגרדים את הכל ואם יצא אס או משהו אז זה טוב. זכיתי ב50. זכיתי ב100. מה? דפק? זה 150 כבר. זה 200 שקל. אומייגאד. זה לא הגיוני אביב. משהו פה מוזר, זה הכל... רגע, המספר שלי 0.9, אני לא מדבר, הכל פה 0.9 ו-50, נכון? רגע, משהו פה לא מסתדר. לא אמורים לזכות בדברים פה. זה כבר 800 שקל. הכל... אביב, מה זה? הכל 0.9. הכל 0.9 ו-50. מה זה? מה? אומייגאד. what the fuck? רגע. לא מבין מה קורה פה. אומייגאד, רגע. תביא. 4, 5. אבל זה עד 20 פעמים, לא? כן, זכיתי בכולם. וואו. 50, רגע. 4 כפול 5. זה 2,000 שקל. זה אריאל העורך, סליחה שאני קוטע בקטע הכי מרגש של הסרטון, אבל אני לא באמת יודע איך הם חשבו שזה 2,000. כאילו 50 כפול 20 זה 1,000. טוב, לא משנה, תמשיכו לראות. זכיתי פה ב2,000 שקל. 1,000. מה לעזאזל? אין לי מילים. זה לא היה אמור לקרות, ממש לא. ביי. אני לא יודע איך להגיב. בואו נמשיך. זכית ב50!
אני עוד לא מאמין, מה? זכיתי ב-200! מה? מה הולך פה? אומייגאד. לא אמורים לזכות בדברים האלה. זכיתי ב-75. אומייגאד, אומייגאד. זכיתי ב-200 פה. מה? לא, אני הזהב. אומייגאד, תעשו סובסקרייב בשביל זה. מי זוכה ב-2,000 שקל סתם ככה בכרטיסי גירול? 1,000! וואו וואו. סליחה שאני יוצר לכם את הסרטון, אבל יש giveaway בסרטון, כי זכינו בסכום לא קטן. תמשיכו לראות כדי לגלות איך לזכות בו. אוהב אתכם. אני לקחתי את האחרון. זה בסדר? אני לא שואלת. זה הגירוד האחרון שלי להיום. תן איזה אס יפה ככה עם איזה 500,000 מתחת. טוב, אין כלום. גולדטיקרית. אני לא מבין איך לעזל יצא לי כזה מזל, אל תעשו את זה. זהו, זה מה שזכיתי. יאללה, בואו נראה. 20, 30, כמו בתור החמוד הזה לעשות 200, 330, 20, 2,000. מה לעזאזל? מה זה? מה קורה פה? מה לעזאזל? תחרות מתקרבת לאוויר. אני כבר ניצחתי אותו מזמן. איך בדיוק? כי אתה חבר שלי. יש! עשו לייק לאהבה. אז כמה יצא לך? רגע. 50, פה 50, 25, פה 75, פה 50. באמת? זה 5, מה 5, 5? סליחה. פה 10, פה 20, ופה 20 גם. 255. אין לי מושג איך, זה ממש לא היה תכנון, אבל כן, זה הכרטיס הזוכה. אני הולך לעשות giveaway. אין לי הרבה סובסקרייברים כרגע, אז רק שתדעו שיש לכם סיכוי גבוה לזכות. אני גם אשתתף. אוהב אתכם ואוהב את הכרטיס הזה. ביי. אנחנו הולכים לעשות giveaway של 500 שקל. כדי להירשם לgiveaway, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעשות סובסקרייב, לעשות לייק לסרטון, לרשום בתגובה עשיתי לייק, עשיתי סובסקרייב. אם בא לכם כזה איזה אקסטרה נקודות, תעלו לסטורי, אני אעלה תמונה של הסרטון ותתייגו אותי. יאללה, אוהב אתכם.